שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, גם ג'ורג'יה פה. וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 בדצמבר 2018, יום היפוך החורף, December Solstice, מגיע אלינו. בעצם בווידאו הקצר הזה אנחנו עוסקים במה שקורה בשמיים בשבוע הקרוב. ומשפיע על כולנו, על כל המזלות, ועל הימים, האנרגיה של הימים, אחד-אחד. אז איזה מין שבוע הולך לבוא לנו? זה שבוע שלפי המסורת, מעמת אותנו עם המציאות, ובאיזשהו מקום אומר לנו, כשאני מדבר על השבוע הזה, אני מדבר על הירח המלא, על המעבר של השמש אל מזל גדי וליום היפוך החורף. הירח המלא הזה היה נודע בעבר כירח הקר, כי האוויר הקר היה נכנס בזמן הזה, זה היה היום הראשון של החורף. או כירח לפני יול, שהיה אחד המאורעות החשובים של השנה, אחת מארבעת המאורעות החשובים של השנה במסורות הפגניות. זה זמן שקורא לנו להשתמש בידע ובניסיון שרכשנו. יש משהו שאומר לנו, כבר נתתם, כבר קצרתם, כבר יש לכם עם מה לעבוד, כבר עשיתם את המדרגה הזאת. עכשיו אתם צריכים לדאוג שלא תיפלו איפה שנפלתם בעבר. עכשיו זה השלב של הסדר. עכשיו זה השלב של הארגון. עכשיו זה השלב של לקיחת האחריות אל מול הבירוקרטיה, אל מול העולם, של לעשות את הדברים בתכלס. אוקיי, התקשקשנו עם זה ובאמת הצלחנו, עכשיו מגיע השלב הבא. כי אם לא, אומר היקום, בשלב הזה, אם לא נעשה את העליית מדרגה הזאת, את הסדר, את הארגון, את לקיחת האחריות שאנחנו אמורים לעשות, מה שכבר עבדנו עליו, עלול לא להחזיק את החורף. אם אנחנו לא נוודא שהקציר והאסיף ו... הפירות והירקות יאוחסנו כפי שצריך במחסנים, כל האוכל שלנו לכל החורף יירקב. ולכן יש פה סוג של אזהרה שאומרת, לא רק שזה עלול לא להצליח אם אנחנו לא עכשיו רציניים ועמוקים באיך שאנחנו לוקחים את החיים סביבנו, זה גם עלול להרוס לנו דברים שכבר עשינו, את ההתקדמות שכבר הצלחנו להשיג בזמן האחרון. וזה לא צריך להיות זמן לא נעים, להפך. זה צריך להיות זמן שמראה לנו שאנחנו אמיתיים וכנים וקונסיסטנטיים עם הבחירות שלנו. שלא כל משב רוח קר ירעיד אותנו ויסיט אותנו ממה שכבר התחלנו לעשות. אז בואו נרד לימים של השבוע ונראה איך כל זה ככה מתרחש. ג'ורג'יה, את מבסוטה פה, אני חייב להראות לכם את הדבר הזה. היא מבסוטה פה. ג'ורג'יה, את מבסוטה? נכון שאת מבסוטה? כן. אני משתמש במראה כדי להחזיר קצת אור מבחוץ על החצי הזה של הפנים שלי שגם ככה חשוך. אבל עם ההשתקפות מהמראה, פחות או יותר אני לא נראה חצי שחור, חצי לבן. אוקיי, אז יום שבת, ה-15 לחודש, ירח בדגים, אבל יום שבת יחסית שיכול להיות מאוד אנרגטי, קצת פאסיב אגרסיב, צריך לשים לב לרגשות שלנו ביום שבת הזה. ובכלל, ככל שהוא מתקדם ויורד אל הערב, הוא נהיה עוד יותר רגיש גם מבחינת הרגשות שלנו והטלטלות הרגשיות שאנחנו יכולים לחוות, וגם מבחינת הרגישות, רמת הרגישות, סף הרגישות עולה. זה זמן מצוין לריפוי, זה זמן מצוין לעבודה על כאבים רגשיים, זה זמן מצוין להוצאה של דפוסים רגשיים לא רצויים מהחיים, פחות לביטוי שלהם. אז לשים לב לזה. יום ראשון, מהיר ואנרגטי, נראה שהתנועה זורמת, נראה שדברים מסתדרים. זה זמן מצוין לבסס את הדברים, למשל בעבודה ובקריירה שאנחנו עובדים עליהם.
יום ראשון הזה, אנרגיה מצוינת לכל הדברים האלה, גם דלתות יכולות להיפתח לנו. יש בו לא מעט מזל, שלא תחשבו שהוא בלי האתגרים שלו. כלומר, יש פה איזושהי הבטחה ביום הזה, שאנחנו חייבים להתאמץ, ולהבין שאנחנו חיים בעולם לא מושלם ומבולגן, ולא נקי מכל בחינה אפשרית, ועם זה אנחנו צריכים להסתדר. כאילו, בנהר הזה אנחנו שוחים. עכשיו, או שאנחנו עושים אותו יותר נקי וטוב, או שאנחנו משאירים את הצרכים שלנו בו גם כן. It's one way or another. אבל אם מתאמצים, יש הרבה מזל ביום הזה. ואפשרות לבסס דברים. יום שני, גם הוא אנרגטי. הפעולות שלנו יכולות להיות עמוקות ומחושבות, אבל להיזהר שהן לא יהיו דרסטיות מדי, שהן לא יהיו אובססיביות, שאנחנו נדע להסתכל גם על מצגים ונקודות מבט אחרות. יום שני ה-17, שים לב גם לאגרסיות שלנו באותו יום. יום שלישי ה-18 כבר נהיה הרבה יותר רגוע, זה כאילו, יהיה לנו אחלה אמצע של שבוע, הירח עובר לשור, שמש במשולש לירח. יום שיכול להיות מאוד שונה, מאוד אחר, יום שאנחנו צריכים לאפשר לעצמנו להיות בו גמישים, להבין שתוכניות יכולות להשתנות מהר, ולזרום עם זה, ולתת לעצמנו גם להריח את הריח הזה של אדמה חדשה, את מה שאנחנו לא עושים בדרך כלל, לחשוב אולי לעשות היום. ויום, ואפשר מאוד ליהנות, כפי שאמרתי, לא צריך להשתדל מדי להיות שונים. יום רביעי, ה-19 לחודש, יום מצוין לעבודה. צריך להיזהר יותר במערכות יחסים ובמה שאנחנו דורשים מהאנשים מולנו, גם בעבודה וגם ביחסים אישיים. הערב הוא יכול להיות סופר מעניין, גם מבחינה פסיכולוגית, גם מבחינה אומנותית, השראתית, גם מבחינה סקסואלית. יום רביעי בערב. יום חמישי, הירח עובר לתאומים, קצב הרבה יותר מהיר. יום שבו השמש תהיה במדויק במשולש לאורנוס, זה השפעה שאנחנו חווים לכל אורך השבוע האחרון, שקורית לנו, זאת ההשפעה שקורית לנו בעצם לעשות את הצעדים למעלה, איפה שפעם היינו נתקעים מול החומה, להצליח לעלות מעבר, להצליח להתרום מהם, להצליח לחדש, להצליח להביא את הקדמה שייחלנו לה, להווה, לאפשר לעצמנו להיות גמישים ומתחדשים, כדי בעצם לא ליפול איפה שנפלנו בעבר, להשתנות איפה שאנחנו צריכים להשתנות, ללכת קדימה. יום שישי, ה-21 לחודש, הוא יום שיכול להיות מצוין מבחינה תקשורתית, ושוב, יש בו אזהרה לא להיות פג'ענים, לא לבקש יותר מדי ביום הזה, לא לבלבל את השכל יותר מדי, לא לדבר יותר מדי, יכול להיות הרבה רעש ביום הזה, הרבה אינפורמציה, הרבה מידע, הרבה התפתחויות, שהרגש קצת מתקשה לעמוד בקצב המהיר הזה של ההתפתחויות. אז מהערב זה נרגע, ויכולה להיות איזושהי תחושה כזאת של תובנות. דברים על הדרך. אנחנו מבינים לאן אנחנו מנווטים את החיים שלנו. ויום שבת ה-22, יש לנו קודם כל את יום היפוך החורף. זה היום בעצם שהכדור, בעצם הקוטב הדרומי נוטה לכיוון השמש. השמש עומדת בחוג הצפוני על חוג הגדי, ובעצם מפסיקה לנו הדרומה, עומדת 3 ימים ללא נוע, כאילו והיא מתה. אבל לאחר 3 ימים עולה מחדש אל הצפון, אל האור המתחזק, אל החיים המתחזקים, אל הגובה, אל השמיים. חוזרת בעצם להתרומם ולהביא את הקיץ. והימים האלה של ה-22, 23, 24, 25, הם אולי החג האסטרולוגי הראשון.
החג שחוגג בעצם את מות השמש ותחייתה המחודשת וזריחתה אל עבר התעצמותה, אל עבר החיים, האור והחום. ובתרבויות העתיקות אנחנו עדים ללמעלה מ-20 משיחים שיום הלידה והמוות שלהם סונקרנו לימים האלה. כאשר האחרון שבהם הוא ישוע מנצרת. שעד היום אנחנו חוגגים את חג המולד ואת בעצם עלייתו של ישוע השמיימה ביום השלישי, תחייתו וחזרתו של הבן האור אל החיים. כמובן הנצרות הכניסה את זה וסינקרנה את מותו של ותחיית מותו מולדו ותחיית מותו של ישו על פי אותם חגים פגנים במועצת ניסאה במאה הראשונה לספירה, כאשר הקיסר קונסטנטין, אם אני לא טועה, לקח את האימפריה הרומית והפך אותה לנוצרית, ובעצם הנצרות הפכה מדת נרדפת לדת רודפת. קונסטנטין הבין טוב מאוד שאם הוא לא יכניס שינויים בנצרות שירצו גם את המאמינים הפגנים של רומא, אף אחד לא הולך להיות נוצרי. לכן היום הקדוש הפך להיות מיום שבת ליום ראשון, היום של יום השמש, סנדיי, ומותו ותחייתו, כמו גם הולדו של ישוע מנצרת, סונקרנו אל אותם מועדים אסטרולוגיים חשובים. אז ככה קצת ידע על איך דברים מתפתחים בתרבות ובעולם שלנו, ותפיסה של איך דברים פועלים לאורך תקופות ומתעצבים בתודעה שלנו עד כדי שכחה של השורש שלהם. ומי ששכח מרשה לעצמו גם לגחך בציניות בצד. איזה מזל שיש לכם ידע מעניין וחשוב כזה להעביר לאנשים סביבכם. אני מקווה שאתם מוצאים אותו מעניין וחשוב. יש כאלה שלא. אז אותו יום ה-22 לחודש, יום שבת, יום היפוך החורף, יום חשוב להתכווננות באיזשהו מקום. והירח המלא הזה בסרטן עומד מול השמש שצמודה לשבתאי בגדי. אין זמן יותר נכון מזה להבין איפה המחויבויות האמיתיות שלנו נמצאות. מה באמת חשוב לנו בחיים? מה שייך לנו? מה חלק מאיתנו? עם מה אנחנו מזדהים? מה שלנו, בין אם בחרנו אותו או לא. כמובן שאני מדבר על הבית ועל הבית ועל המשפחה. גם זאת שבאנו ממנה, גם זאת שאנחנו נמצאים בה היום. ולגבי משפחה ובית ובכלל מערכות יחסים, הזמן הזה יכול להיות מאוד רומנטי השבוע הזה. יש משולש בין ונוס לנפטון בשמיים. רק חשוב לא לעשות אידיאליזציה יתר, או להיות יותר מדי תמינים מול האנשים שאנחנו איתם במערכת היחסים. אבל אפשר מאוד ליהנות מזה, מהזמן הזה, ואפשר להחיות את הרומנטיקה. איפה המחויבויות האמיתיות שלנו? איפה אנחנו צריכות וצריכים לקחת אחריות? ג'ורג'יה. כל הזמן נדבר איתה על אחריות. אבל האחריות היחידה שיש לך זה להרוס לי את הספה. נכון? אי אפשר לקנות ספה חדשה, כי החתולה פרעת אותה. ובנימה אופטימית זו, אני רוצה לאחל לכם שבוע מצוין, שבוע של התכווננות ושבוע של לקיחת אחריות, שבוע של הנאה גדולה מזה שאנחנו גדולים יותר ויודעים יותר את החוקים שאנחנו צריכים לעמוד בהם על פי הניסיון האישי שלנו כדי לחיות חיים מלאים, מספקים ומאושרים. May we live long and prosper. להתראות.